אלכסנדר, בואי נצרף אלינו את מי שיודע אולי מה קרה ומה קורה ולאן זה הולך. חבר הקבינט, השר אלי כהן, שלום. שלום, בוקר טוב. מה אתה יודע להגיד לנו? סתם הסבב באופן רשמי? תראה, אנחנו נמצאים בסיטואציה שהפתרון למה שקורה בגבול הדרומי של מדינת ישראל מול רצועת עזה יוכרע בסופו של דבר במערכה צבאית רחבה. צריך לבוא ולומר, מי שאחראי שם זה החמאס, אבל החמאס אין שליטה על מה שקורה מול הג'יהאד האיסלאמי, ושלא יתבלבלו, מי שמפעיל את הג'יהאד האיסלאמי, מי שמממן אותו בצורה מלאה, זאת איראן. עולה כאן בהחלט שאלה, גם אם יש להם ניסיון לבוא ולהתערב במערכת הבחירות במדינת ישראל. אנחנו אגב רואים ריטואל קבוע, שכל פעם שבועיים לפני בחירות, הם מנסים לבוא ולחמם את הגזרה, מי האספירציות שלהם? רגע, אוקיי, זה הבנו, אבל מה לגבי הסבב הזה? נגמר? אנשים יכולים לחזור לשגרה מבחינתכם? יש את ההנחיות פיקוד העורף שעכשיו שוחררו במהלך השעה האחרונה לגבי נסיעה, לגבי רכבות. אנחנו בנושא הזה נוקטים עדיין משנה זהירות. עתילה, חשוב לבוא ולהעביר. אנחנו צריכים טיפול שורש בעזה. אנחנו, אחד, היה פגיעה. אתם בשלטון 11 שנה, אלי כהן, בוא, רגע, שנייה, רגע. מי צריך לעשות טיפול שורש? אנחנו סבב אחרי סבב שומעים את זה. עתילה, אנחנו בשלטון 11 שנה, ואני רוצה לומר לך, שבזמן שמדינת ישראל הלכה, התחזקה, התעצמה, אגב, גם בעוטף עזה, אם תראה מה קורה מבחינת הבנייה והפיתוח באשגלון ובשדות נגב, בזמן שבעזה הם שם מתבוססים. אבל צריך לבוא ולומר את האמת, גם לחמאס אין יכולת לבוא ולשלוט על הג'יהאד האיסלאמי, אנחנו נצטרך להתערב שם באמצעות מערכה משמעותית שאנחנו נבחר את העיתוי. אני רוצה להזכיר לך שאנחנו לפני מספר שבועות התחלנו בנושא של מדיניות הסיכולים הממוקדים מול ראש הנחש, העיקר היה אבו לעטה. לפני יום לקחנו גם אחריות, דבר שאנחנו לא עושים שבשגרה, למול פעולה שעשינו בסוריה, ולכן אחרי העלייה פגיעה במטרות לסיכולים ממוקדים, השלב הבא יהיה מערכה, אבל בעיתוי שאנחנו נבחר. זאת תהיה הדרך היחידה לבוא ולהחזיר בנושא הזה את השקט כפי שאנחנו רוצים לדרום, אבל הפעולות צריכות להתבצע בשום שכל, בשיקול דעת, תוך אחריות, ושאף אחד לא יחשוב שאנחנו... מר כהן, סליחה רגע, סליחה. מה תשיגו? רון בן ישי כאן באולפן. רון בן ישי. מה תשיגו באמצעות מערכה גדולה בעזה? מה היעד? אתה חבר קבינט, אתה בטח צריך לדעת. היעד הוא אחד, רון, מכיוון שסוגיות של נושאים מדיניים, שאתה רואה את הניסיונות של המצרים לבוא, אז אולי למצרים יש להם השפעה כזאת. מר כהן, היעד. מה המטרה? המטרה היא אחת, להפסיק את ההפרה ואת הסבבים החוזרים ונשנים. איך תפסיק? זאת אומרת, מה המנוף שתפעיל, מה יגרום להם אחרי שתצא משם להפסיק? אני אומר לך, אז המטרה היא, כפי שאני הגדרתי אותה, לבוא ולדאוג שהסבבים האלה לא יחזרו. הדרך, רון, היא באמצעות פירוז הרצועה. היו מספר צעדים שנעשו. אחד, פגיעה במטרות. שתיים, סיכולים ממוקדים. שלוש, ניסיונות של מצרים לבוא ולפעול. אבל רון, אני מניח שגם אתה יודע שהמצרים, היכולת שלהם לבוא ולפעול כגורם כזה או אחר מול הג'יהאד, ששם הממומן על ידי איראן, זה ברוך אגב. זה סר כהן, אבל תעזור לנו להבין, אם אתה מדבר על טיפול שורש, על פירוז הרצועה, למה אנחנו עסוקים בטרמינולוגיה הזאת של ההסדרה כבר חודשים ארוכים? אולי אפשר להוריד אותה מסדר היום, ודאי. קודם כל, תדעת, מה זה מונח של הסדרה או רגיעה? אני לא חושב שמישהו כאן היה נאיבי לבוא ולחשוב שאם יהיה הסכמות כאלה ואחרות, הם יהיו מעטה ועד עולם. ממש לא. חשוב להבין, הזאטים, או בעיקר אשר ארגוני הטרור, לא רוצים לחיות לצידנו. הם רוצים להיות כאן במקומנו. אני מזכיר לכם שאנחנו, עזה, אין לנו ויכוח טריטוריאלי איתם. וחרב זאת, אתם רואים את הניסיונות שלהם לבוא ולפגוע במדינת ישראל. אבל בינתיים, בזמן ששם ארגוני הטרור לקחו 2 מיליון איש כבני ערובה, בזמן שהם מתבוססים בעצמם, ביניהם,
בדלות. מדינת ישראל מתקדמת ומתחזקת, וכן גם ברצועת עזה. ואני מזמין... כן, אבל זאת לא נחמה, השר כהן, זאת לא נחמה שהם מתבוססים באיפה שהם מתבוססים. הפרמטר צריך להיות מה טוב לאזרחים של מדינת ישראל. קצת פחות מעניין אותנו מה רע להם שם. אנחנו עושים את מה שטוב לנו, בשיקול דעת, באחריות, לא מה שנקרא לבוא ולעשות מערכה כזאת או אחרת, שבסיומה אנחנו נהיה באותה נקודה. לכן יש כאן פעילות סדורה, יחד עם גורמי מערכת הביטחון, הצבא, השבק, המוסד, שרואים את הדברים. אנחנו גם אמרנו, מי שנתן את ההוראה לראות הוא בן מוות. ואנחנו בסופו של דבר סוגרים חשבון עם כל אחד. אגב, גם אבולטה, אני לא יודע אם רון יודע, זה לא קרה מאתמול להיום. לקח לנו מספר שבועות, אפילו קצת מעבר לכך, עד שלצורך העניין באנו ופגענו בו אישית, וגם ראשי... אז רגע, מה אתה רומז, שחוזרים לסיכולים? או ממשיכים בסיכולים? קודם כל, עטילה, אנחנו במדיניות סיכולים. אחרי הפגיעה באבולטה, אחרי מה שאנחנו לצורך העניין לקחנו אחריות באופן חריג על מה שקרה בסוריה, אז מפגיעה למול מטרות או בנק מטרות, לשלב של הסיכולים הממוקדים עברנו. אנחנו עכשיו נצטרך לבוא ולראות מה השלב הבא. מר כהן, עושה רושם שאתם יותר מדי שבועים באפקטים פסיכולוגיים. נכון? חוסל באבולעתה ובצדק, נכון שפגעתם במרכז האימונים וייצור אמל"ח בסוריה, הכל נכון, אבל הג'יהאד האיסלאמי אגב המשיך לירות. אז מה מועילים כל האפקטים האלו שאתה מונה אותם? אם אגב לא מורתע, למעשה אין הרתעה. אני רוצה לשאול אותך רון, לגבי אגב, צריך להעביר אגב, אתה יודע מאיפה הוא מקבל הוראות. אגב, לא פועל לצורך העניין מעזה, אגב מקבל הוראות מסוריה דרך מקור מימון שמגיע מאיראן. ולכן יש כאן בנושא הזה מהלך שהוא מהלך מתוזמן, ולכן אתה יודע בדיוק גם מה מתרחש בין החמאס לבין האגב. עשה הכל, נשים נקודה, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך, אנחנו כמובן... תודה לכם.